היי, אני אלנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. עכשיו אני הולכת לעשות אתגר חידות. גם אני וגם אתם הולכים לנסות לפתור חידות קשות בטירוף. וכרגיל, מי שמצליח לפתור חידה לפני שגיליתי את התשובה, תכתיבו על זה בתגובות ותקבלו לב ממני. ומי שעוד לא ראה את הסרטון הקודם שלי, לחצו כאן, פה השארתי לכם את הקישור, ובאמת, אני לא ממליצה לכם לפספס אותו. גם כרגיל, יהיה לכם את הקישור גם בסוף הסרטון. ועכשיו מתחילים. אתם והחבר שלכם יצאתם לטייל ביער. בהתחלה רציתם לעשות קמפינג, לישון באוהל, אבל פתאום התחיל לרדת גשם. אתם מיד נרטבתם, היה לכם ממש קר, והבנתם שאתם כבר לא כל כך רוצים להישאר באוהל. כי מה הכיף לישון באוהל במזג האוויר כזה? והחלטתם ללכת לחפש בית מלון, כדי להעביר שם את הלילה. אני אגיד לכם את האמת, זה כבר נשמע די מוזר, כי בדרך כלל לא בונים בתי מלון באמצע היער. אם זה לא בית מלון מיוחד, לאנשים שרוצים להעביר את החופשה שלהם בטבע. אבל היה לכם מזל, וכמעט מיד אחרי זה מצאתם בית מלון. כשנכנסתם ראיתם שאין שם הרבה אנשים, וכולם משום מה עומדים בקבלה ומחכים למפתחות של החדר. לאחד מהתיירים הייתה מצלמה, והוא היה מצלם פשוט כל דבר, כל פינה, את בית המלון, את האנשים. אבל ממש בעוד כמה דקות חזר העובד של בית המלון, נתן לכל אחד מפתח מהחדר שלו, וכולם הלכו לישון. אבל יום למחרת, כשכבר רציתם ללכת לחדר אוכל כדי לאכול ארוחת בוקר, פתאום שמעתם צעקות. נלחצתם, מיד רצתם למטה, וראיתם שממש בכניסה לחדר אוכל על הרצפה שוכב בן אדם מת. כן, זאת הייתה גופה של אחד התיירים. והכי מוזר היה שבגופה הזאת לא הייתה אפילו טיפה קטנה של דם. ובצווח שלו ראיתם שני חורים. אתם מיד הבנתם שזאת הייתה עבודה של ערפד, כי מי עוד יכול להרוג בן אדם בצורה כזאת? כולם יודעים שהם נושכים את הקורבן בצוואר ושותים ממנו את כל הדם. ועכשיו אנחנו צריכים למצוא את הערפד הזה, את הערפד שהרג את התייר. ולגבר הזה עם המצלמה עלה רעיון ממש מעניין. הוא אמר, אתמול היה לי הרבה זמן והספקתי לצלם את כולם, אז אולי התמונות שעשיתי יעזרו לנו למצוא את הערפד? אז תסתכלו על התמונה ותגידו מי מכל האנשים האלו הוא הערפד. תקשיבו, הגברת הזאת, הבלונדינית בצד שמאל, היא לא נראית כמו בן אדם רגיל. כאילו היא כן נראית, אבל מה קרה לשיניים שלה? למה הנביאים שלה כל כך הרבה? כי שאר האנשים נראים בסדר גמור, כאילו לאף אחד מהם אין שיניים כמו לערפד. אבל אתם יודעים מה נראה חשוד כאן? שהבחורה היא הכי בולטת בתמונה הזאת, כאילו כדי שהיא תהיה הבן אדם הראשון שנראה אותה. אולי זה פשוט צירוף מקרים, אבל אם אני הייתי עושה את החידה למשל, לא הייתי שם ערפד כל כך קרוב למצלמה. אבל אוקיי, מה עוד אנחנו יודעים על ערפדים? שהאור שלהם בדרך כלל הוא בצבע ממש בהיר, לבן אפור כזה, כי א' הם בחיים לא הולכים להשתזף, כי הם ממש רגישים לשמש, היא בעצם מיד צורפת אותם. שיניים ארוכות, כאילו ניבים ארוכים, זה גם משהו שחייב להיות לערפד, אחרת איך הוא ידקור את הצוואר של הקורבן שלו? זה שהערפדים אוהבים לישון בארון מתים, זה לא יעזור לנו כאן, כי פשוט אין פה ארוני מתים. אוקיי, מה אני יכולה להגיד? אף אחד מהם לא דומה לערפד ב-100%, כאילו האור של כל האנשים האלה הוא בצבע רגיל, זה לא לבן אפור בעיר כזה. ומכל האנשים האלה רק לזאת יש ניבים ארוכים. אוקיי, אז התשובה שלי זה הבלונדינית הזאת. ובואו נראה מה התשובה הנכונה. בעצם לא. לא צדקתי כאן, וואלה, זה ממש מוזר. כאן כתוב שכן, לאישה הזאת יש ניבים ארוכים, שזה בעצם עושה אותה ממש דומה לערפד, אבל ידוע שערפדים לא מופיעים בצילומים. אם תצלמו ערפד, בתמונה תראו רק מקום ריק. ואם להסתכל על התמונה הזאת שעשה הצלם, אפשר לראות שלא נמצא שם הגבר הזה, שעומד מאחורי עם הזקן, וזה אומר שהוא הערפד. תקשיבו, זוכרים מה אמרתי לכם בהתחלה? שנראה לי ממש חשוד שהאישה הזאת היא כל כך בולטת, שהיא בעצם הבן אדם הראשון שאנחנו רואים אותו כאן. ויואו, אפילו לא הסתכלתי על הגבר הזה מאחורה, באמת לא שמתי לב שאין אותו בתמונה. ועכשיו תגידו, מי מכם מצא אותו? מי הצליח להבין מה התשובה הנכונה? תכתבו בתגובות. אתם תמיד חלמתם להעביר לילה בבית נטוש. מה אני יכולה להגיד? יש לכם חלום די מוזר. וכשיום אחד מצאתם בית כזה, מיד החלטתם להגשים את החלום שלכם. אז נכנסתם לשם, הסתובבתם בכל הבית,
שכבר רציתם ללכת לשם כשתפס אתכם מחשף. והוא אמר לכם, איזה כיף שבאתם, מזמן לא היו לי כאן אורחים. ויש לי רעיון, בואו נשחק במשחק. אתם רואים כאן את שלושת הדלתות האלו? אז מאחורי כל דלת יש חדר. ואתם צריכים לבחור באחד החדרים ולהעביר שם שעה, רק 60 דקות. ואם תצליחו להישאר בחיים, תוכלו לחזור הביתה. ואם לא תצליחו, אני אהפוך אתכם לזומבי ותישארו כאן לנצח. נשמע קצת מלחיץ, נכון? אני לא רוצה להיות זומבי ולהעביר את כל החיים שלי בבית המשוגע הזה. אז אוקיי, יש לנו כאן שלושה חדרים. בחדר הראשון יש 1,000 חולדות ממש אגרסיביות שתוקפות כל אחד שנכנס לשם. בחדר השני יש אמבטיה עמוקה עם מים. כן, חוץ מזה אין שום דבר. אבל אם אתם בוחרים בחדר הזה, אתם תצטרכו להעביר את כל השעה הזאת עם הראש שלכם בתוך המים. ובחדר השלישי נמצאת בריכה ממש עמוקה, כן, בעומק של כמה עשרות מטר, ובבריכה הזאת מחכות לכם אלפי מדוזות ארסיות. גם המחשב הזה נתן לכם מקל מבמבוק, באורך של חצי מטר בערך, ואמר לכם שאתם יכולים להתעזר בו. אז באיזה חדר כדאי לבחור כדי להישאר בחיים? תקשיבו, אף פעם אין לנו מזל עם זה. למה בכל אתגר חידות יש חידה איפה שמנסים להרוג אותנו? קיצור, אם בבריכה הזאת לא היו את המדוזות האלו, הייתי הולכת על החדר הזה. כי מה הבעיה להעביר בבריכה שעה? זה כן יכול להיות מעייף לשחות בבריכה במשך 60 דקות, אבל זה לא סוף העולם. אבל באחד הסרטונים שלי על בעלי חיים הכי מוזרים בעולם, סיפרתי לכם על מדוזות שיכולות להרוג בן אדם ממש תוך כמה דקות. אז לא תודה, אני לא רוצה להפוך לזומבי ולהישאר כאן לנצח. להעביר שעה שלמה עם הראש שלי בתוך המים זה גם לא נשמע כמו רעיון טוב. כמו רעיון טוב כדי להישאר בחיים. כי לא יודעת איך אתם, אבל אני לא מסוגלת להעביר יותר מדקה אחת בלי לנשום. ובחדר הזה עם 1,000 חולדות אגרסיביות, גם לא נראה לי שאפשר לשרוד כאן. כי אם זאת הייתה רק חולדה אחת או 5 חולדות, זה לא היה כזה קריטי. אז ככה פשוט היינו יכולים לקחת את המקל הזה ולהגן על עצמנו. אבל אם יש שם 1,000 וכולן נושכות אתכם, הן פשוט יהרגו אתכם ממש תוך כמה דקות. קיצור, נדמה לי שאין לנו הרבה סיכויים לחזור הביתה. אוקיי, הוא נתן לנו את המקל הזה. לא סתם. מה אנחנו יכולים לעשות איתו? כמו שכבר הבנו, בחדר הזה עם החולדות זה לא יעזור לנו בהרבה. כי אין מצב שפשוט נצליח להגן על עצמנו. אז נשאר לנו אמבטיה והבריכה. ובבריכה הזאת עם המדוזות נדמה לי שיש לנו סיכוי להגן על עצמנו. כי זה כן מדוזות ארסיות, אבל אף אחד לא אמר לנו שזה מדוזות אגרסיביות. וזה אומר שאם אחת כזאת תתקרב אלינו, אנחנו תמיד נוכל להרביץ לה במקל. אני גם לא בטוחה שזה ממש יעזור. אבל לפחות זה יותר טוב מלהילחם בחולדות. ומה עם האמבטיה הזאת? איך מקל מבמבוק יכול לעזור לנו כאן? רגע, בעצם יש לי רעיון. במבוק הוא רק בפנים. הוא כמו קשית. ואתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאם נכניס אותו בפה, נוכל לנשום דרך הצינור הזה. או יותר נכון, דרך המקל. כן, זה לא נוח, אבל זה יותר טוב מלהעביר שעה עם מדוזות ארסיות. וגם בחדר עם 1,000 חולדות אגרסיביות. זה באמת נשמע כמו פתרון הגיוני. אוקיי, בואו נבדוק מה התשובה הנכונה. אני מאוד מקווה שצדקתי. כן! הייתם צריכים לבחור בחדר השני, כי רק שם תוכלו להישאר בחיים. וכל מה שאתם צריכים לעשות בשביל זה, זה פשוט לנשום דרך המקל, דרך מקל במבוק. אמרתי לכם, וואלה, איזה כיף. הרעיון הזה עלה לי בראש ממש בסוף. עוד מעט והיינו נכשלים. ועכשיו תגידו מי מכם גם לא טעה כאן. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים שיצלם יותר חידות בערוץ שלי, שימו לייקים, ואם יהיו כאן הרבה לייקים, אני מצלמת פרק חדש. וגם אל תשכחו לצפות בסרטון האלו וגם להירשם לשני הערוצים שלי אם אתם עוד לא רשמים. וניפגש בסרטון הבא. ביי!